שיטת יחס סיכון סיכוי גבוה, פרק 16, והיום אנחנו בעסקת שורט עם יחס של 1:7, פעם בחוזה המיקרו, אז יאללה לגרף. אוקיי חברים יקרים, זאת העסקה, עסקת שורט ביחס של 1:7.0, 1:7 בחוזה המיקרו עם 5 חוזים. עכשיו כדי להבין למה לקחתי שורט, צריך לצמצם ולראות. אנחנו ראינו שעלינו בצורה שהיא מאוד מאוד אגרסיבית. עכשיו, כשיש עלייה מתוחה, צריכה גם לבוא ירידה חזקה בהתאם. עכשיו, איך אני יודע אם הירידה היא באמת איכותית? שימו לב שיש לנו פה הרבה בוסים שנותנים לנו עוד חיזוק לזה שהירידה היא איכותית והמחיר רוצה להמשיך לרדת. במיוחד כשאנחנו מגיעים כבר לאזורים של העסקה, אז אנחנו רואים עוד פעם, נמוכים אחרונים נשברים בצורה שהיא איכותית, מה שאומר שהירידות פה באמת איכותיות. עכשיו, ברגע שיש לי את זה, אני רואה פה, מחפש את האזורי אורדר בלוק שלי. יש לי אורדר בלוק ראשון, שבירה איכותית, אינדסמנט לאורדר הזה, יצירה של עוד אורדר, אחרי זה אותו דבר, שבירה של נמוך אחרון בצורה איכותית, יצירת עוד אורדר. אחרי שנוצרו לי כבר 1, 2, 3 אורדרים, אני ציפיתי לראות מין תגובה של מוכרים באזורים האלה. שימו לב שהנר הזה משמש לי גם כאורדר בלוק וגם כעוד אישור שיש שם מוכרים בסביבה. שימו לב, המוכרים בכל זאת הצליחו להוריד את המחיר כלפי מטה. אז כל מה שנותר לי לעשות זה פשוט להיכנס לשורט מה-50% של האורדר בלוק הזה, לסחוט את המומנטום של המוכרים שנמצא באזורים האלה באופן מאוד מאוד ברור, לטרגט עד הנקודה הכי קרובה לי שזאת הנקודה הזאת, העסקה קצת חונקת, לסכן 3.5 נקודות שזה קצת מעל הגבוה הזה, לתת לעסקה בכל זאת קצת מרווח נשימה, קצת חדר. עסקה של בוא נראה כמה זמן, מ-2:03 דקות עד 2:22, רגע, כן, 19 דקות של עסקה חונק מאוד, בדרך כלל העסקאות שלי לא מגיעות לזמנים האלה, אבל אין מה לעשות. גם שימו לב שבקידום סטופים, במידה והיינו מקדמים, הסטופ היה בכניסה, אחרי זה היה עובר לפה, אחרי זה היה עובר לגבוה הזה, ואחרי זה כבר היינו יוצאים בסטופ. מה שחיזק לי את זה שהמחיר רוצה להמשיך לרדת, זה הליקווידיטי שנוצר פה, שזה סטופים שאמורים להישרף, ושימו לב גם לירידה החדה שבאה בהתאם ושרפה את הכל. אז אוהב אתכם, ניפגש בשיעור הבא, ויאללה ביי.